כל פעם שאדם זוכה, כל פעם שאדם זוכה לשתוק מהביזיונות שהוא מקבל, מה הוא זוכה? הוא, אז אבינו אומר, הוא הופך דם לדום. מה זה דם? דם זה הדמים האחורים, זה הסערת רגשות. דום זה שקט הנפש, זה השלווה, זה היישוב הדעת, זה לחבר את הרגש עם השכל. זה נקרא להעלות את הנפש הרגשית אל השכל. אז אבינו אומר, יש הרבה עצות, זה לא עצה אחת. באמת יש הרבה עצות. אבל מה העצה שעולה על כל העצות, והיא פועלת את הפעולה הכי חזקה, שהאדם שותק לביזיונות. ברגע שמבזים את האדם, ברגע שהוא שותק, אומר, השם אמר לו כלל. לא, זה לא, זה לא עכשיו אשתי מבזה אותי, לא החבר שלי מבזה אותי, לא בעל הבית מבזה אותי. השם יעביר אותי פה איזשהו תיקון. קודם כל לשתוק. כשאדם זוכה, כשאדם זוכה לזה, אז מיד אומר הבנו, הופך דם לדום. כל הסערת רגשות, כל השיגונות, הכל הכל. פתאום מתחילים לקבל שקט. האדם מתחיל להגיע לעצמו, לא לאיזה שקט נפשי שלו. לכן הבנו אומר, זה עיקר התשובה. אז יוצא מכאן שעיקר הקלקול זה הסערת רגשות, ועיקר התיקון זה שאדם זוכה להפוך את הסערת רגשות לשקט. זה להפוך דם לדום, כמו שרבנו אומר.